הבאנו את ההוגה. טוב, אתם לא מבינים מה קרה לי. נינט דייב העלתה אותי לסטורי שלה הרגע. רואה אבל שקמתי, למרות שישבתי גרוע. נכון. פקפקה בי אתמול, כאילו בקר טוב. לא, אמרתי שלפני 8:30 את לא תקומי. ישנתי ממש לא טוב, והלכנו לישון סופר מאוחר, והיום יש לנו את המבחן האחרון של התואר, שזה... אני הולכת שענת בצירתיות. באתי להגיד שזה מטורף, אבל גם זאת אופציה. ואתמול הלכנו לישון ממש ממש מאוחר, כי עשינו לייב באינסטגרם. אז אם אתם עדיין לא עוקבים אחריי, זאת ההזדמנות שלכם. דיברנו על שטויות. היה ממש ממש כיף לדבר איתכם ולראות אתכם, כי בדרך כלל רק אתם רואים אותי. זה לתי כמה מכם והיה ממש ממש מרגש. ואחר כך הייתי בכזאת אופוריה שלא הצלחתי להירדם שעות. אני נרדמתי תוך שנייה. וגם העליתי את הלייב לאינסטגרם לפיד, אז אם בא לכם לראות אותו, שמרתי אותו, הצלחתי לשמור אותו. אבל אני לא יודעת איך שאומרים לייבים. אז אם בא לכם, לכו תצפו בו. ומעבר לזה שיש לנו היום את המבחן האחרון, שאני מאוד מקווה שנעבור כדי שלא נצטרך מועד ב', הגענו ל-40,000 רשומים! 40,000 רשומים! ואני הולכת לדבר על זה עוד המון במשך היום, אחרי שאני אצחצח שיניים, אוכל ארוחת בוקר וראה כמו בן אדם. אבל שתדעו שזה הדבר הכי מרגש בעולם. כמה חפרתי על זה, אלמוג? אני לא מפסיקה לדבר על זה, ואנחנו הולכים לקבל היום את עוגת החלומות, ולהעלות פוסט בנושא לאינסטגרם, ולאכול. אתה יכול, זה הכי חשוב. זהו, הלוואי שיהיה היום יום קסום. אמן. בואו נתחיל. נשיקה. בקר טוב על מוגות פעם. אני עושה את הליכת לסרטן, ועיניים שלי תפוסות וזה נורא כואב. אני לא תזיז את הרגל. סליחה. תמשיך לשים. כל הגוף שלי תפוס בגלל הרבע אימון שעשיתי לפני יומיים. אני עד כדי כך לא בכושר, את קולטת? בסדר, אני לא. תקשיבי, אני צוחקת וכואבת לי הבטן. טוב, די. אני אוכל לצחקר שיניים. מעולה. כן, טוב תלמידים, אנחנו מתחילים בשעת השיעור שלנו. מבקשת להכניס טלפונים לכיסים. זה לא טלפון. מצלמות, כל דבר שהוא טכנולוגי ומשהו שאני כמורה לא מבינה. הבאנו פה קפה לחיים אלמוג. לי זה אין מצב שהיינו מצליחות להתעורר פשוט. נכון. ועכשיו אנחנו נעבור על ה... אין לה ג'וקים, אנחנו מתחילים. אין לי ג'וקים, אני לא מבינים עליו, אבל כאילו... לא צריכתי לדבר. הם לא יבינו כי הם לא גורים אחרי הביתה. באמת? לכולם. מה שרציתי להגיד זה שאנחנו הולכות לעבור עכשיו על החומר כדי שנהיה רגועות מהבחינה הזאת, כי יש לנו מבחן בשעה אחת, אז זה הדבר הראשון שאנחנו נעשה, ואז נעשה כיף חיים. תתעלמו מהשיער שלי, זאת אני מסוף הוולוג וכבר עבר עליי יום מאוד מאוד ארוך שאתם כבר תראו בוולוג. ואיזו סיבה יכולה להיות יותר טובה מאשר העובדה שהגענו ביחד ל-40,000 רשומים, שזה הנושא של הוולוג הזה וזה משהו מטורף. אז לכבוד המאורע המרגש הזה, רציתי לתת לכם הזדמנות לאתגר את עצמכם שוב ולשאול אתכם, האם אתם חושבים שאתם מסוגלים להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון בשביל לא לפספס סרטונים חדשים, לעשות לייק לסרטון הזה ולהגיב לי למטה שהצלחתם ב8 שניות. אני יודעת שיש כאלה שמספיקים ב5 שניות, אבל אני יודעת שיש גם כאלה שלא מספיקים ב10, אז נראה לי שזה די מאתגר, מספיק מאתגר, ובכל זאת אני ממש ממש מאמינה בכם. בואו נתחיל. 8 7 6 5 4 3 2 1, נגמר הזמן. תגיבו לי למטה אם הצלחתם, וגם אם לא הצלחתם. זהו, מקווה שאתם נהנים מהוולוג עד עכשיו, ואנחנו ניפגש כבר בהמשך. טוב, אז כמו שאתם רואים, התארגנו לנו, אני נראה קצת יותר טוב, ואלמוג בכלל, תראו איזה דבר יפה. וואו. אל תצטנעי, חמודה. מה? עכשיו אנחנו יוצאות לקחת את העוגה ממגי, שהכינה לי גם את העוגה של ה-30,000 וגם את העוגה של ה-10,000, ואם את רוצה שיראו אותך, אז בואי לפה. ואני סופר סופר מתרגשת, ואלמוג הולכת לעשות לי תמונות יפות, כי היא הבן אדם הכי סבלני שאני מכירה, ורק לה יש עצבים לזה. והאמת שכבר ראיתי את העוגה, היא מהממת, והיא בצבע שחור, ובגלל זה גם לבשתי גופייה לבנה כדי להבליט את היופי של העוגה, ועם חצאית שהיא חצאית. את מכנס כזאת, וזה טיפה חגיגי מדי בשביל, נכון? אנחנו שחור לבן. ממש כאילו אנחנו הולכות לאיזה טקס בבית ספר. אני אחליף אחר כך את הבגדים, כי זה טיפה חגיגי מדי בשביל ללכת עם זה למבחן של האוניברסיטה, אבל זה סבבה בשביל התמונות, כי אני חייבת תמונות יפות עם הדבר היפה הזה שנקרא עוגה של מגי. נשים לכם פה את האינסטגרם שלה למקרה ויבוא לכם מתישהו להזמין ממנו עוגה. יש לך משהו להגיד? לאלמוג אין כוח אליי, לא אליי ולא לבלוג שלי. מה
מה? הבאנו את העוגה! אז ככה העוגה הנדירה של מגי נראית. יש פה תעשי ותלכי תלמידי ותראי איך ברגע ברגע כובשים את העולם, שזה משפט מהשיר אי יודעת של האחת והיחידה נינת! המלכה שלנו, המלכה. שאני מעריצה אותה מה שאני זוכרת את עצמי. נדירה, הייתי בהופעה שלה ממש לפני כמה ימים. אני אשים לכם ממש עכשיו חלק מהשיר שהייתי בטוחה שהיא לא תשיר וכמעט התבאסתי, אבל בסוף היא שרה וכמעט התעלפתי מאושר. והיה לי ממש ממש חשוב לשים דווקא את השיר הזה, כי קודם כל גדלתי עליו, וגם אני מרגישה שהוא מבטא איזשהו חיבור פנימי מאוד מאוד עמוק לדברים שאנחנו מאמינים בהם. איזה מין תובנה כזאת שלא משנה מה אחרים אומרים, בסופו של דבר אנחנו יודעים הכי טוב, וזה מה שהביא אותנו גם להישגים, החיבור הפנימי הזה, והאמונה בחלומות של עצמנו ובעצמנו. וזה נורא נורא חשוב לא להקשיב לאחרים, והיה לי חשוב להעביר את המסר הזה ספציפית עכשיו, כי זה הישג מאוד מאוד גדול, 40,000. קרה, כמובן, לא רק בזכותי, אלא המון המון בזכותכם, וזה לא מובן מאליו, אז באמת באמת תודה. ואני אחפור על זה עוד מלא כשאלמוג לא תהיה פה, אני פשוט קצת מתביישת וצריך לעשות תמונות לפני שהעוגה תימס. בואו נתחיל. אז בזמן שהעליתי קצת סטוריז של העוגה לאינסטגרם, אלמוג ארגנה פה ארוחת בוקר מהסרטים בבית שלי. אין משהו שאני אוהבת יותר מחברים שמרגישים אצלי כל כך בבית. אני ממש אוהבת את זה. ויש פה טורטיה מלחם מלא עם מקושקשת ופסטו וסלמון מאושן וירקות וקפה. מה? מה עוד צריך יותר מזה בחיים האלה? מה? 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 כלום. אוכל זה החיים. אוכל זה בהחלט החיים, גם את. אני לא יודעת איך אני אעשה את המבחן עם התרגשות כזאת, הלב שלי פועם בטירוף, תקשיבי. אני גם כל הזמן חושבת מה אני אכתוב בפוסט של ה-40,000, והמחשבות שלי רצות ממש, במקום לחשוב על המבחן אני חושבת על זה, אז אני ממש מקווה, ותאבון יפה שלי. אני ממש מקווה שאני לא אקשר, כי זה המבחן האחרון של התואר שלנו. לא תיקשלי, את יודעת את החומר. אני מקווה. יודעת הכל. השיער שלי עדיין רטוב מהבוקר, לא נורא. יאללה, בתאבון. תאבון. בואי, הילה, בואי, תשתפי בבלוג. ייי, אני בבלוג, אני ביוטיוב, היי מאס. טוב, מבחן אחרון. לכם, אצלי זה ריבה. תקווה שמבחן אחרון. תחזיקו לנו אצבעות, כי אם אני צריך מועד ב', תשבר לי הלב, באמת. גם לי שבר. בואו נסיים עם זה. רק עובר. צריך רק 60. עובר, 60 ומשהו. בדיוק. לא, אם אפשר 90, אז כאילו. מה זה עובר אנחנו? אנחנו מתפשרות כרגע, יולי. אוי, תקזיב. יהיה בסדר, יהיה בסדר. נכון. אופטימיות, כובע הצהוב. הכובע הצהוב צריך. הכובע הצהוב. אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב ליוליה. תודה, אדוה. אני עוקבת מושבעת כל פעם שיש לי התראה על הסרטון של יוליה. נכון, נכון, אני גם מגיבה, חברת אמת. אני נכנסת, מגיבה ושולחת ליולי וואטסאפ, מה שעשית את הסרטון? נכון, נכון. מושלמת, מושלמת. טוב, יאללה, בהצלחה. שיהיה בהצלחה. אני מקנאה ממש. אומרת. בהצלחה. טוב, אתם לא מבינים מה קרה לי. לא, באמת, זה יכול לקרות רק לי. ולי. ואולי לאלמוג, אבל ספציפית כרגע זה קרה לי. עזבו שהמבחן הלך לי גרוע. לא הלך. הלך לי גרוע ואמרתי, אוקיי, אני שומרת על אופטימיות, אז מה שהלך לי גרוע, תמיד אפשר לגשת למועד ב', אני גם לא בטוחה שהלך לי גרוע, תמיד יש הפתעות. אמרתי, בסדר, יצאתי ואפילו לא השוויתי תשובות עם אנשים אחרים, ממש ברחתי מהמון, נכון אלמוג? אלמוג תעיד. אני מתיישבת באוטו, אומרת, העיקר שעכשיו נאכל את העוגה הטעימה של מגי, נחגוג את 40,000 רשומים, יש למה לחכות. הייתי סטייה אופטימית, אופטימית על. וזה כל כך לא מסתדר עם כל חוקי הטבע שכשאת אופטימית פתאום קורה לך משהו רע. כי אופטימיות אמורה למשוך אופטימיות, ככה העולם עובד. זה ככה, את עכשיו סתם שלי. אני מתיישבת באוטו, גם התחילה לי מקודם מקרנה, לקחתי שני משככי כאבים, לא אמרתי לכם את זה, אבל לקחתי, ושמש מטורפת, אתם לא מבינים איזה חום בחוץ. סליחה שככה המצלמה רועדת, אנחנו בלך הביתה. אני מתיישבת ואני קולטת שהספח השני שלי של תעודת הזהות, שזה הספח החשוב, נעלם. תקשיבו, אני הפכתי את האוטו, הפכתי את המושב, הפכתי את החלק הזה של הידית, זה לא נמצא בשום מקום. אלמוג ישר חמודה לקחה אותי בחזרה לאוניברסיטה. הלכתי ברגל את כל ההליכה עד לכיתה שבה נבחנתי, בדקתי בכיתה שנבחנתי, חזרתי אחורה, הפכנו עוד פעם את האוטו, זה פשוט נעלם מפני על פני האדמה. איך אומרים? נעלם על פני האדמה? נעלם מעל פני האדמה. זה פשוט נעלם מעל פני האדמה, פשוט נעלם. ואני חיפשתי את זה בכל מקום, ועוד חזרנו, ואלמוג אמרה, רגע, עכשיו נחפש ביחד, שתי עיניים טובות מעין אחת, ארבע עיניים טובות משתי עיניים. קשה לי עם ביטויים היום, קשה לי עם ביטויים כשאני עצבנית. בקיצור, גם ביחד לא מצאנו, כבר עירבתי את כל החברים מהתואר, כל מי שהיה שם. הבוחנת חיפשה איתי, הבוחנת השנייה חיפשה איתי, כולן מצטערות ממש גם מה, כי אתה כשנכנסתי לבחינה, אז בגלל שהתעודת זהות שלי מפורקת, היא מאוד מאוד ישנה, הייתי מגיל 16, היא לא הביומטרית, היא הקודמת, אז הבוחנת אמרה לי, תיזהרי בצחוק שלא תאבדי את הספח השני, זה שפחות חשוב. פתחה לי, איבדתי את הספח החשוב, אין, זה מרפי, רק לי הדברים האלה יכולים
יכולים לקרות עכשיו, סבבה. תעודת זהות, אני אומרת, אוקיי, בסדר. זה די איקוני שזה קורה במבחן האחרון, אבל אם חס וחלילה אני אצטרך מועד ב', כי הלך לי לא טוב. אני מאוד מקווה שאני לא אצטרך מועד ב', אני מקווה מאוד שאני לא אצטרך, אבל אם אני אצטרך מועד ב', אני לא אוכל לגשת בלי תעודת זהות, אז עכשיו צריך בירוקרטיה שלמה, ללכת להוציא תעודת זהות בזמן, לפני המועד של המועד ב'. וואי, זה ממש קשה. תוכל להוציא תעודת זהות זמנית, הכל טוב. כולם מאבדים תעודת זהות כל החיים, אני גם איבדתי פעמיים, וזה לא כזה נורא, באמת זה לא כזה נורא. בסדר, אבל מה בן אדם אמור לעשות בלי תעודת זהות? הם גם הלחיצו אותי, הם אמרו תלכי למשטרה עכשיו, תגידי שגנבו לך את תעודת זהות, שאף אחד לא ישתמש בה. אף אחד לא ישתמש בה, אחותי. אני ממש מקווה. יהיה בסדר. קיצור, אלה החוויות שלי מהשעה האחרונה. את לא תצטרכי מועד ב', לא מאמינה שזה סימן שאת לא תצטרכי מועד ב'. אני לא חושבת. אני פשוט לא מאמינה שזה קרה עכשיו, באמת. אני פשוט לא מאמינה שזה קרה עכשיו. קורה לטובים ביותר. ולי. וגם כואב לי הראש, ואתם לא מבינים איך חם, וחיפשנו את זה בשמש. אבל יש עוגה. טוב, אז הפתרון היחיד לדיכאון שמציף אותי כרגע, זה סוכר. בדיוק, ושוקולד. טה-נה-נה-נה-נה-נה-נה. אנחנו ניתן את הדבר היפה הזה שאני קיבלתי ממגי המוכשרת והמדהימה. זה כל כך בטוח אחרי מבחן. וזה גם ממש מרגיש בהתאמה אישית, כי אני מתה על השיר הזה, אני חושבת שזה השיר האהוב עליי. עשה לו סיבוב פוזה, תסתובבי. וואו, תראו איך הוא מזיע. וגם ההורים שלי למטה, אז אנחנו נעשה לכם את מבחן הטעימה. אבא שלי המלך חותך לנו אבטיח, שזה הדבר המושלם ביום חם, וזה בטוח ישפר לנו את המצב רוח, ויש פה את העוגה המושלמת שלנו, ואת אלמוג, ואת אמא שלי. טוב. קודם כל נוציא את ה-40, אוי, זה גם מכיל. נוציא את ה-40,000, רק שהפצים, אבל אני מתרגשת. מצלם אותך. וואו. תצלם אותה, תצלם, תצלם אותה. היא הספיקה לקנוב את העוגה. צודקת, אני גם אעשה את זה. וואי, וואי, וואי. היא מלא. איך את לא מפחדת? לא יודעת. וואי, מטורה. עכשיו מה קורה, מה קורה? אני מכין את זה? מה עושים? זה כאילו חתיכה? איך זה, תראי את הלכים. יו. בהלם, תראי, גם בפנים יש בייגלה. וואו. אומייגה, זה נראה מטורה. תקשיבו, יש פה בייגלה. וקצפת. ולא יודעת מה, אימא לה, מה זה כל המילואים האלה? יו, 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 בא לי שנתחיל לאכול פשוט. אני מתרגשת כמו ילד קטן. יאללה. אפילו כשהעוגה הזאת מפורקת וחתוכה, היא פשוט מהממת. תראו כמה שכבות, אימאלה. אימא, כל הפה שלך שחור, טעים לך? כל הכבוד למגי. לך טעים? מאוד. את טעמת? טוב, ברור שטעמת. גם את צריך הפה קצת שחור. וואי, טעים, משלם, ממש טעים. טוב חברים, אז השעה כבר 5:30, לאלמוג היה מרתון במקצוע אחר, אז היא חזרה לאוניברסיטה ללמוד, ואצלי המיגרנה ממש ממש החמירה, אז לקחתי עוד שני משככי כאבים, אקמול פוקוס שזה החיים, ומי שיש לו מיגרנות יבין, והייתי צריכה כזה שעתיים של שקט, וזה עזר, עכשיו אני מרגישה הרבה יותר טוב, וחברה שלי דנה, שאתם כבר מכירים, היא הייתה בבלוג יום הולדת, פתאום התקשרה אליי והציעה לי להיפגש ספונטני בתל אביב, שאלה מה אני עושה הערב, אמרתי לה כלום, אמרה מצוין, אנחנו נפגשות, אז בגלל שאני נוסעת בשעה די מוכר, אחרת אני כבר הולכת להישאר לישון אצלה ומחר נלך ביחד לארוחת בוקר, אני מקווה, אם כל התוכניות שלנו יצאו לפועל. בקיצור, זה היה סופר ספונטני, אבל כזה החלפתי קצת בגדים, התארגנתי והחלטתי שאני אעשה את זה, כי אני מאלה שכל הזמן עובדות ולומדות נורא נורא קשה, ואז כשיש להן זמן פנוי הן נחות, אבל אז יוצא שכמעט אף פעם הן לא עושות משהו באמת באמת כיף. אז אמרתי, לא הפעם, הפעם אני הולכת לפגוש את דנה עד שיש לי הזדמנות, ואני נורא מתרגשת, זה נורא שיפר לי את המצב רוח אחרי כל היום המוזר הזה שהיה לי. וגם רציתי להגיד לכם שבשעתיים האלה כתב את הפוסט של ה-40,000 לאינסטגרם. כל פעם שאנחנו מגיעים לשלב כזה בערוץ, מגי מכינה לי עוגה ואני שופכת את אשר על ליבי בפוסט מיוחד. תלכו תקראו אותו, כי ממש בא לי לשמוע מה חשבתם, ואתם מוזמנים להגיב לי את זה או פה או שם, אני קוראת הכל. וזהו, רוצים שאני אספר לכם מה אני לובשת זריז? אני לובשת את הבגד גוף שהזמנתי מזאפול ממש מזמן, הראיתי לכם את זה בעול קניות לסתיו לפני כמעט שנה. זה נראה כמו גופיה רגילה, וזה גם מבד של גופיה רגילה, אבל תכל'ס זה בגד גוף. אני לובשת את החגורה הזאת במנגו שאני ממש חורשת עליה, מפולנבר שגם עליו אני ממש חורשת, ואת התיק הזה של אדידס שעוזר לי המון, הוא אחד השימושיים, ואותו הזמנתי מאתר One Project. אתם אולי לא רואים את זה, אבל אני לקחתי פה חצי בית, כן? כי אני גם לא ישנה בבית, אז הוא מאוד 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 גדול. ואני הולכת לשים את האדידס השקופות החדשות שלי, שגם אותן הזמנתי מ-One Project ברגליים, וזהו, בואו נצא. Rack it up, I got a bill of the bank to make me a safe house. Shake it up, she got her hands on her knees and she bringing a cake. אני פוזלת ממש, אוי, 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 אוי. יאה, למה אני נראית ככה?
יואו, אני נראית כמו יונה אפרישור גוטמן. מה שבאתי להגיד זה שאני באתי לדנה, לבית שלך. רגע, קניתי נרות. רגע, אני רוצה שירו את הנרות. לא, תחזיקי, תחזיקי. רגע, שירו את הפינת עבודה החדשה. יאללה, עכשיו. טוב, אז אם יש בן אדם אחד בעולם שמסוגל להוציא אותי בשעות ערב מהבית ועוד למרכז, זו דנה האחת והיחידה שגם כיכבה, כמו שכבר אמרתי לכם בבלוג יום הולדת. דנדוש, לאן אנחנו הולכות עכשיו? לא יודעת, איפה שיש מקום. יום חמישי, 10, היא הייתה אמורה לבוא ב-7, היא באה עכשיו. באמת, כאילו. אני לא באתי עכשיו, אני פה כבר איזה שעה, ודנה חפרה לי, ואנחנו דיברנו, אבל כן, הייתה תאונה ואני קצת איחרתי. לא נורא. דנה, תגידי היי. היי. כמה זמן חיפשנו מקום לשבת בו? 40 דקות אני מזיעה בחזייה. בוקר טוב לכולם, כמו שאתם רואים אני בבית היפה של דנה, שלא הראיתי לכם בכלל אותו אתמול מרוב שהיינו עייפות, אני אראה לכם את זה עכשיו זריז. כפי שדנה תצעק עליי שצריך לצאת, לצאת, לצאת. קודם כל בואו נגיד שלום לדבר היפה ביותר, דנה, הנה התמונות. נו באמת. מה את זורקת לזבל? לא התעוררנו, לא התעוררנו. לא נורא. איך יפה. תראו את העיצוב, תראו את הספה, תראו את החדר שינה, תראו את הרצפה. לא נורא, לא נורא, אמרת שאת דוגלת באותנטיות, לא? נכון. בבקשה, הנה. לא התעוררנו בזמן, אז דנה מסדרת את המיטה בזריזות וצריכה לצאת לעבודה. הנה אותנטיות. ואם כבר אותנטיות, אז עד הסוף תראו מה קרה לי. בהמשך לסדרת האירועים של החיים שלי, הצמיד שקיבלתי במתנה משני נקרע, וקיבלתי אותו לפני שבוע. אני לא מתאר לכם ללכת לגולף, יש שם עכשיו צמיחות, השני ב-40% הנחה. די! 2 ב-170. את רואה? את יכולה להיות יוטיוברית אם תרצי. אני רוצה לעשות פרסומת סמויה, תרשמי פרשם גולף בקטן. אוקיי, אבל הם לא שילמו לי, אז למה? אבל די, די. תראו את זה כהמלצה חמה מדנה. בכל אופן... את קוראת לבלוג דנה? זה קריטי לי. למה? כי אני רוצה שיקראו לו דנה. לא, אבל לא צילמנו מספיק כדי שזה יהיה סרטון שלם. לבלוג יקראו, הגענו ל-40,000 רשומים. את יכולה לצלם? כן, איזו מיטה יפה. יאללה, בבקשה, צריך לצאת. בסדר, אז תני לי רגע להגיד להם שאני אפילו לא יודעת לאן אני יוצאת. אני לא יודעת לאן אני נוסעת, כי תכננו לאכול ארוחת בוקר ובסוף לא אכלנו אותה, ודנה ממהרת לעבודה. אז צריכה לטוס. צריכה לטוס. אז או שאני אסע הביתה, או שאני אסע לקניון, כי תכף יש לי צילומים שבוע הבא ואין לי בגדים. זה בהתאם לאנרגיה שתהיה לי. גם יש לי מיליון דברים לעשות, האמת שאני צריכה לערוך לכם. יאללה, דנה, בואי, תאחרי. תראו את הקורקינט היפה שיש לה. תצמיד הדרכים שעתיתי מהיחורים ברחוב. זה של הנסיך הקטן, איזה חמוד זה. תצמיד את דחוף, תראי מה יצא לי מעלים ברחוב. כתבת עלים ברחוב ושתלת אותם? כתבתי עלים ברחוב, שתלתי באדמה, ולכת להסתכלי. הכל? זה היה עלה. זה היה עלה. ההוא היה עלה. די. הנודד היה עלה. הכל לבד, חברים, די איי וואי. אני גם אבא. בשבילך הכל יפה שלי. ביי. איזה רגע עצוב זה. ביי, דנדוש. טוב. See the drip, yeah, I fit it up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I fit it up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. אני נוגה. איזה מתוקות, כמה אתם? 12. וזהו, זה בחופש הגדול? כן. איזה כיף לכם, תביאו חיבוק. אני כבר אמרתי את זה בעבר, אבל אני אגיד את זה כל פעם מחדש. אם יש משהו שיכול לעשות לי את היום, זה לפגוש אתכם בחוץ. כי מבחינתי, כשאתם מגיבים לי תגובות, זה מחמם לי את הלב, אבל אני לא רואה אתכם. וברגע שאני רואה אתכם במציאות, זה פשוט ממלא לי את הלב באושר, ואני ישר מתרגשת מאוד, ורוצה כזה להכיר אתכם ולדבר איתכם. אז אני סופר מעריכה כשמגיעים וממש מדברים איתי, זה עושה לי ממש ממש טוב. אז אם אתם פוגשים אותי אי פעם, לא להתבייש, בבקשה. זה עושה לי ממש טוב. לחיים. טוב, אז האמת שהגעתי מוקדם מדי לקניון כי החנויות עדיין סגורות, אבל דיברתי עם חברה שקוראים לה ולריה ואתם מכירים אותה, כי היא השתתפה בבלוג של העבודה, ושאלתי אותה אם יש סיכוי שהיא פנויה עכשיו והיא ספונטנית להיפגש איתי, אולי לאכול משהו, להסתובב איתי קצת, כי לא ראיתי אותה יחסית הרבה זמן בגלל תקופת מבחנים, והיא אמרה לי שכן. אז אני מחכה לה ואני כבר מתחילה להתחרט שאני לא התאפרתי, כי אני גם רואה אנשים, גם פוגשת אנשים. חשבתי שאני סתם אסע הביתה, אבל לא נורא. זה עדיף מסתם לבזבז את יום שישי בבוקר, נכון? אז אנחנו נחכה שהחנות תיפתח, ומי יודע, אולי אפילו נקנה משהו חמוד ללבוש. ביי. תגידו שלום לוולריוש. מה שלומכם? הם לא יכולים לענות לך. אני
אבל תגידו בגרוסטה. טוב, נכנסנו למדוד קצת חולצות. אני עורדת את המסכה בשביל שנוכל לדבר. ותראו איזה חולצה מהממת. ויש גם עוד צבעים שלקחתי, יש כזאת ויש כזאת. אז אני אמדוד את כולן ואני אתקן אתכם מה לקחתי. טוב, אז אספתי את השיער בגלל שהוא עצבן אותי. והגיע הזמן לאכול משהו. גררנו את הזמן וכבר ארוחת צהריים, אבל לא נורא. אנחנו סוף סוף נאכל. וקנינו בגדים. קניתי 3 חולצות. אני אראה לכם את זה בבית. ווולריה קנתה מלא בגדים. כן, קניתי ג'ינסים. גם 2 חולצות מפוטרות. והמלצת יוליה. אחת כמו שלי, זאת שלבשתי לה טקס מנסני. רק בצבע ורוד. ועכשיו אנחנו הולכות לאכול. אנחנו עוד לא יודעות מה. ותראו מה יש כאן. יש פה את החתולים של נטע ברזילי מהאירוויזיון. וכולם עושים לנו שלום. קבלו את יוליה שוכלת. אני מצלמת. אוקיי, הזמנתי שקשוקה, כמובן, ויש פה טחינה, ולחם דגנים, וסלט, ומיץ תפוזים. ואתם תוהים לעצמכם מה ולריה אוכלת כשהיא בניקוי רעלים? שייק, סופר שייק. כל זה רק בשבילי, וולריה לא הולכת לאכול איתי. נכון. אם היא תתחרט, היא יכולה. לא, אבל אני 3 שבועות עושה ניקוי רעלים, אז אני לא הולכת לוותר על היום האחרון, ואני אזרום עם השני שבועות טעים לי. ויוליה בינתיים תהנה. וואי, איך טעים. עם שקשוקה הכי טעים בארץ. ברור. הכי טעים. יאללה, בתיאבון. בתיאבון חיים שלי. נינט טייב העלתה אותי לסטורי שלה הרגע. נינט, המלכה, שאת כל העוגה הזאת אני ביססתי על השיר שלה. שכל הילדות שלי היא כיכבה לי על המסך. שאת כל הנסיעות באוטובוסים שאני עושה בחיים שלי לכל מקום, לאודישנים וללימודי המשחק וללימודי התואר ואפילו לסיקורי השקות, את כל הנסיעות האלה מלווים השירים שלה. היא העלתה אותי לסטורי באינסטגרם הרגע. לא, לא, אני לא מצליחה לנשום, תקשיבו, אני רק נכנסתי הביתה. אני רק עכשיו שמתי את השקית על המיטה, תראו, ואני קולטת נינט טייב, שיט תיגע אותי בסטורי שלה. אני בשוק, תקשיבו, אני לא ציפיתי שהבלוג ילך לשם. אני לא חשבתי שהיא תראה את זה גם. אני לא כאילו עם מיליון עוקבים באינסטגרם, אז אני בשוק שזה בכלל הגיע אליה, ועוד היא שיתפה את זה. תקשיבו, אני חייבת רגע לשלוח את זה למגי שהכינה לי את העוגה, כי היא גם מאוד מאוד אוהבת אותה, והיא תתרגש ברמות כי זאת עוגה שהיא הכינה לבד. ואני רגע חייבת מזגן וקפה, כי וואו. אני אפילו עשיתי צילום מסך של זה למזכרת, אני בהלם. זה מרגש ברמות מטורפות. והיא לא סתם העלתה את זה, היא גם כתבה. איזה כיף לי. תקשיבו, אני בשוק, באמת. אין, זה השיא. ואחרי שאני טיפה אטפס על עצמי וקצת יחזור לי הכל, כי אני טיפה צרודה מהצימאון, אני מבטיחה להראות לכם את החולצות שקניתי. טוב, אז הבאתי לי פה את הפתרון לכל דבר בחיים, קפאין, לרגעים שמחים, לרגעים עצובים, לרגעים של עומס חום. יש היום עומס חום, אתם ידעתם את זה? ושמתי לי פה קצת הכוכב הבא בשביל לנקוד את המחשבות. אנחנו ממש עושים היום יום כיף ביחד, וחוגגים את העובדה שהגענו למספר כזה מטורף ביחד בערוץ, שזה פסיכי. היום מותר לנו הכל. דרך אגב, שי המבר היא עדיין הפייבוריטית שלי בעונה הזאת. למרות שהבנתי שמשום מה האודישנים ממשיכים מלא זמן, זה כאילו אין סוף לאודישנים של הכוכב הבא, התוכנית באמת לא מתחילה. אז עוד לא ראיתי את שי המבר מאז האודישן שלה, אבל למרות שהיו זמרים ממש ממש טובים, היא הכי נכנסה לי ללב. ואם גם אתם צופים בכוכב הבא, אני רוצה שתגיבו לי למטה מי הפייבוריט שלכם. זה נורא נורא מעניין אותי לדעת מה חשבתם. טוב חברים, מה זה הדבר המושלם הזה? ברור שכחול. יש לי עוד פייבוריטית, זהו, מושלמת. וגם נינט מושלמת כמובן. איזה כיף שהיא עברה, כל הכבוד. טוב, אז הכוכב הבא נגמר, ואני כבר שומעת פה צעדים קטנים שמתקרבים מלמעלה. פופיט רגיל. זה הפופיט הזה, אני מכירה, שעושים ככה. יש לי גם פופיט שעון. אני חושבת שהידיים שלי צומחות מהטוסיק. יש לך גם שרשרת? מה זה השרשרת הזאת? זה לא שרשרת, זה... הנה, צריך להרכיב כזה דבר מהדבר הזה, שזה די קשה. אני רוצה להגיד לכם משהו. אולי אנחנו ישנים אצלך. מתי? היום. טוב, לא אצלי, אתם תשנו למטה. בכל מקרה, אני רציתי להגיד... לא, אני אשן למטה, אני אשן אצלך. אנחנו נדבר על זה אחר כך, מה? תקשיב. את לא רוצה לשמוע מה יש לי לספר לכם? לא רואים אותי. אתן יודעות שהגעתי ל-40,000 רשומים? כן, אמרה לנו. נכון, ויש לי עוגה ואני רוצה שתתאמו את העוגה של שכבות עם בייגל ועם וניל. קודם עשית של 10,000, אחר כך של 30,000 ועכשיו של 40. יפה, את גם יודעת שלא עשיתי של 20,000. איך את יודעת? את לא עוקבת אחרי באינסטגרם, אין לך אינסטגרם, איך את יודעת? אני מסתכלת בלינקים. איזה אחיינית יש לי, כל הכבוד מיוש, גם את בסדר אלוש. וואו, איזה עוגה. התחלתי לאכול אותם. סוכריות, טעים לך? חכי שתתמי את העוגה עצמה. בא לי להרוס לך משהו.
וואו, איזה יופי. עכשיו את מוכנה לטעום את העוגה? אוקיי, בואי נחתוך לך חתיכה מכובדת. מה את אומרת? מה זה? אלף. אלף? זה הציון שאת נותנת? לא, לא אלף. אני נותנת את הציון שהיה על העוגה. נותנת 40 אלף? מהמם. אני נראית כמו מחשבה. מה יהיה? עכשיו הגיע הזמן להראות לכם את החולצות, כמו שהבטחתי. יש פה חולצה אחת שקניתי במנגו, ושתי חולצות שקניתי בזרה. טוב, אז זאת החולצה הראשונה שקניתי. האמת שלא תכננתי לקנות אותה, פשוט עמדתי ליד הקופה וראיתי שהיא הייתה בסיילים. היא עלתה רק 30 שקל ואני ממש אוהבת חולצות כאלה שאפשר לשים בעיקר כשאני בבית, כשאני מצלמת לכם סרטונים, שיהיה לי מגוון. אני מתה על זה שהיא כאילו אמריקאית, שיש פה את הפס השחור הזה, והציור כזה חמוד. לא, תתאהבתי את זה, זה ממש חמוד וזה ממש שווה את המחיר, והיא גם יושבת ממש נחמד. לקחתי שמאל, כי זאת הייתה המידה היחידה שהייתה. אבל אני חושבת שהיא הייתה עובדת גם בתור אוברסייז, אם הייתי לוקחת את זה במידה טיפה יותר גדולה. טוב, אז את החולצה המושלמת הזאת אתם ראיתם כשמדדתי אותה בחנות, היא מזרה, גם הקודמת מזרה. היא עלתה לי, אם אני לא טועה, 150 שקלים, וזאת אותה החולצה בדיוק כמו החולצה שלבשתי להצטיינות רקטור. גם ולריה לקחה שתיים כאלה בשני צבעים שונים. זאת החולצה שלבשתי להצטיינות. אם פספסתם את הבלוג, אז כדאי שתשלימו, אני אשים לכם לינק בתיבת מידע למטה. אמרתי את זה על החולצה הקודמת ואני אגיד את זה עוד פעם, יש לה את הבד הכי נעים בעולם והיא משדרגת כל לוק. היא כן שקופה, אז צריך לשים אותה עם גופייה, אבל יש מלא דרכים שאפשר ללבוש אותה. אפשר לקשור אותה ככה עם הג'ינס, אפשר לשים גופייה ממתחת וללכת איתה כמו מכופתרת פתוחה, אפשר ללכת איתה ככה עם סקיני ג'ינס או עם טייץ אפילו קצר, אפשר לשים אותה במיליון דרכים. אני חושבת שאני אשים אותה בשבוע הבא כי יש לי צילומים ואני יכולה להגיע רק עם חולצות חלקות, זו הנחיה שקיבלתי, אז יכול להיות שאני אלבש אותה והיא מושלמת ברמות מטורפות. אני ממש שמחה שהיא עדיין קיימת בחנויות, תקשיבו, הרכישה הכי מושלמת ביקום. והחולצה האחרונה שקניתי היא ממנגו והיא עלתה לי 70 שקלים. גם אותה לא תכננתי לקנות, מדדתי הרבה חולצות אחרות ואז פשוט כשהלכתי לקופה ביחד עם ולרי חברה שלי שכן מצאה מה ללבוש ומה לקנות, ראיתי אותה ואמרתי וואי, דווקא היא ממש חמודה. מאוד אהבתי את השרוול שלה, היא שונה משאר החולצות שיש לי, למרות שהיא בייסיקית, כאילו היא לא מקושקשת, היא לגמרי תעבוד גם כטישרט חלקה בשביל הצילומים, אבל יש בה משהו שהוא טיפה עדין כזה, חמוד, צעיר, עם ממג'ינס שחור היא תראה עוד יותר מושלם. ואני אשקר אם אני אגיד שהשרבולים זו לא הייתה הסיבה העיקרית, כי זה מה שעושה אותה כזאת מיוחדת, אבל זה חמוד, לא? אני אהבתי את זה. האמת שאני כבר קצת עייפה והקול שלי לא חזר וזה קול של עייפות. כשאני ממש לא ישנה טוב וזה שבוע, אז הקול שלי פשוט הולך ונעלם. אני לא יודעת למה, אני לא דיברתי כל כך הרבה. אולי בעצם כשהקראתי את הסיכום למבחן שהיה לי אתמול, אבל אני רגילה לדבר המון. אני חופרת לכם בשכל כל סרטון מחדש, אז אני לא יודעת למה זה קרה. בכל מקרה, אני חושבת שיהיה חכם אם אני לא אלך לישון היום ב-2 או 3 בלילה נגיד, ונבחר להיות חכמים פעם אחת בחיים ונתחיל להתארגן לישון לפני השעה 12. אם רק בחיים הכל היה כל כך קל כמו בסרטונים שאני מכסה, פותחת ואני כבר אחרי מקלחת בלי להתאמץ, ולפני שאני נהיית יותר מדי עמוקה, במיוחד בשעה כזאת כשאני כבר עייפה ומדברת שטויות, כהרגלי, אני רוצה להגיד לכם שוב תודה, כי מספר כמו 40 אלף זה מספר שאני לא מצליחה לדמיין. אני מאלה שחוגגות כל עסק קטן, כי מבחינתי הערוץ זאת אחת הגאוות הכי גדולות שלי. זה מבטא מבחינתי לא רק עבודה מאוד מאוד קשה והשקעה ואמונה, אלא גם הגשמת חלום של ממש, כי אני רציתי שתהיה לי במה שאני אוכל לדבר בה ולהגיד מה אני חושבת וליצור תכנים שאני ידעתי שהם יכולים לעזור לעוד אנשים והאמנתי בהם. אבל אני מודה שאני לא חשבתי שתהיה צמיחה כזאת מטורפת ואני סופר מעריכה את זה, זה לא מובן מאליו, והיא קרתה המון המון בזכותכם, כי אתם בוחרים להירשם לערוץ ולתמוך בי ולהעלות לי חיוך עם כל התגובות המהממות שלכם, ואני תמיד אומרת לכם שאתם הצופים הכי טובים בעולם ואני מתכוונת לזה. אתם מרגשים אותי ברמות מטורפות והרבה פעמים אני אומרת וואי, לא מגיעה לי כל האהבה הזאת, כי אתם באמת הכי מיוחדים שיש. אז זאת הזדמנות מצוינת להגיד לכם תודה כמו שצריך ולהגיד שאני מאוד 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 מעריכה את זה ומעריכה אתכם, והלוואי שתהיה לנו הדרך ממש ארוכה וממש כיפית ושיהיו עוד מיליון סרטונים שתהנו מהם ושהם יעזרו לכם. וכמובן שמספר בתכלס לא אומר כלום, אני נהניתי לייצר לכם סרטונים גם כשהיו לי 1,000 רשומים, ואני זוכרת שהיו לי 1,000 רשומים ואני הייתי בהלם ואמרתי יו, אני לא מאמינה שאני בן אדם שיש לו 1,000 רשומים בערוץ. אני זוכרת שאני הייתי בשוק. מספרים מבחינתי רק מבטאים את הדרך שאני עושה ואת העובדה שאני ממשיכה ומתמידה ומצליחה ליהנות מהעשייה הזאת ולא רואה בזה איזושהי משימה שמעיקה עליי, ומצליחה לשלב את זה גם כשאני סטודנטית וגם כשאני עובדת במשרד וגם כשזה אומר שאני צריכה לקום ב-5 בבוקר בשביל לייצר לכם סרטונים, ואני עושה את זה באהבה ובכיף כי אני באמת אוהבת את זה. אז מבחינתי המספר הזה רק מבטא את התהליך, והייתי נהנית מזה גם אם היו פה 100 רשומים, ואני בטוחה שאתם יודעים את זה. ומאיה רוצה להגיד לכם שלום. שלום.
תראו מי ישנה אצלי, תגידי היי. ביי. לילה טוב זה גם אופציה. איפה, מה את רוצה לאחל להם? שלא יהיה להם חוד כזאת מעצבנת כמו מים. אני לא מאמינה שזה מה שאמרת עכשיו. יאללה, לילה טוב, חלומות מתוקים מבוש, מאחלת לך שמחר תקומי חיובית יותר. טוב חברים, אז לסרטון הזה יש סוף טוב, ממש ממש סוף טוב. קודם כל תראו, עשיתי ציפורניים ועכשיו ממש בא לי שתראו את זה, אבל לא בגלל זה הסוף של הסרטון טוב, אלא בגלל שאתמול סיימתי לערוך לכם את הסרטון שאתם רואים עכשיו. נכנסתי לפייסבוק סתם במקרה, אני לא ממש בפייסבוק כי אני יותר ברשתות חברתיות אחרות, ואני קיבלתי הודעה ששואלת אותי אם יש מצב שמצאו את התעודת זהות שלי בכניסה לאוניברסיטה. אז חברים, עניתי שכן והלכתי לקחת אותה עכשיו, ואמרתי לעצמי מזל מזל שלא הייתי סופר אחראית ולא הלכתי יום למחרת להוציא תעודת זהות חדשה, כי אחרי כך הייתי מתבאסת שמצאו לי את הישנה. בקיצור, אני אעדכן אתכם אם אני הייתי צריכה מועד ב' או לא, כי סימן לזה שאני לא צריכה זה כבר לא. מצד שני, יש לי תעודת זהות, אז הכל טוב אני אומרת. ועכשיו אני רוצה לעדכן את אלמוג היפה שלי, תקשר אליה בפייסטיים, אמן שהיא תענה. היי יוש, תגידי שלום לבלוג. שלום לבלוג. מה שלומך? תגידי שלום. שלום, זאת אמא של אלמוג. היי, מה נשמע ממי? אני רציתי להראות לכם משהו, אלמוג, תסתכלי. מה זה? תעודת זהות. נכון, כן, החזירו לי אותה. די, נו, אמרתי לך. תגנבו לך? לא, היא תעודת זהות והיא ממש התבאסה על זה. נכון, כתבו לי בפייסבוק. ביום שהייתי אמורה להוציא חדשה. אמרתי לך שיכתבו לך, כן, כן. בגלל שאת ידעה כזאת טובה. אוי, תודה. רציתי לצלם את התגובה שלך לבלוג. מפורסם, רואים את זה? איזה כיף, אני מקווה שלא עושה את חדשה. לא. אם הגעתם עד לחלק הזה בסרטון המאוד מאוד ארוך הזה, אני רוצה שנכיר כמו שצריך, אז תגיבו לי בתגובות פסים. ממש ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. יש לכם ממש למה לחכות בסרטון הבא, כי אני הולכת לתת לכם מלא מלא רעיונות לדברים שווים שאתם יכולים לעשות בחופש הגדול. אבל עד אז אני רוצה להגיד לכם שאתם הקהל הכי טוב בעולם, ושאני אוהבת אתכם המון המון המון, ונפגש בסרטון הבא. I can't stand up to